עדן, אני רוצה לאחל לך הצלחה. את יודעת מה? כבר הצלחת. כי את מתמודדת לא רק באירוויזיון, בדרך גאה ודרך מאוד מרשימה, את מתמודדת בהצלחה מול גל מכוער של אנטישמיות, ואת עומדת בזה, ואת מייצגת את מדינת ישראל בכבוד ענק. אז שי ברכה, ותדעי לך שכשצועקים לך בוז, אנחנו צועקים לך הידד.